באי כנס ירושלים יקרים, שלום עליכם. כנס ירושלים היה לבמה, במה משפיעה ומשמעותית בזכות היכולת להקשיב האחד לרעהו ולהשמיע גם דעת מיעוט. מבחינה זאת, בשבע מילה תמיד תפקיד חיוני. תפקיד חיוני בהצבת דעות עקביות, אידיאולוגיות, איתנות. דעות של זהות מובחנת וברורה. כל ארץ ישראלי, יהודי, נאמן, תקיף ולא מתנצל. דבר אחד ברור היום יותר מתמיד. חייבים להידבר, להידיין, לשמוע, כן, ולהשמיע. היום יותר מתמיד חשוב להקשיב לקול הייחודי של בשבע ולהביא לזירה הציבורית גם קולות אחרים. גם אנו היודעים כי טובה הארץ מאוד מאוד, חייבים להקשיב לנימי נפשם של השבטים האחרים. אז יהיה לכולנו קל יותר לחיות כאן ביחד, במדינה היהודית והדמוקרטית, במדינה הדמוקרטית והיהודית, הלא היא מדינת ישראל. אני מברך על הפלורליזם בשדה התקשורת, שעשה כברת דרך משמעותית לא מעט בזכות מייסד ערוץ 7 ויוזמי כנס ירושלים, הרב והרבנית מלמד, יעקב כץ, הלא הוא כצלה שלנו, אשר כמו נחשון בן עמינדב קפצו לים תחילה, ודודו סעדה יקירנו. הם והמסייעים להם יעמדו כולם על הברכה. שיהיה לכם כנס מועיל ומרתק, היו ברוכים יקיריי כולכם.